כידוע שלעם ישראל יש תרי"ג מצוות. יש מספר מצוות שהם נאמרים בספר בראשית. אבל בספר בראשית באמת יש מעט מאות מצוות, מכיוון שעם ישראל נולד ונוצר להיות עם במצרים. ומכיוון שהמצוות הם לכלל עם ישראל, לכן רוב המצוות מתחילות מאז שעם ישראל נהיה לעם במצרים. בפרשה, בספר שמות, פרשת בו, התורה, הקדוש ברוך הוא מלמד אותנו הרבה מאוד מצוות. ובין היתר אנחנו לומדים מהי המצווה הראשונה שעם ישראל קיבל כעם. זו המצווה הראשונה. אמנם יש, כמו שאמרנו, כמה מצוות שנאמרו קודם לכן בספר בראשית, שזה בעצם שלוש מצוות. בספר בראשית יש שלוש מצוות, פרו ורבו ומילאו את הארץ, אז המצווה הראשונה של התורה זה פריה ורבייה. המצווה השנייה של התורה, הקדוש ברוך הוא ציווה את אברהם אבינו, ברית מילה. המצווה השלישית, זה אסור לאכול גיד הנשה, זה איבר בירך של הבהמה שאסור לאכול אותו. זה נלמד בפרשה של יעקב אבינו, וזה המצוות שיש לנו בספר בראשית. בחומש שמות, מאז שעם ישראל נולד בעולם, במצרים, אז אנחנו מתחילים ללמוד את המצוות שכל עם ישראל מצווים. מהי המצווה הראשונה שעם ישראל לומד ומקבל כעם? זו המצווה הראשונה למעשה שהקדוש ברוך הוא מלמד את משה רבנו, ואומר למשה רבנו, לך תלמד את עם ישראל את המצווה הראשונה. עם מה היא מצווה הראשונה? זה כתוב, כמו שאמרנו, בספר שמות, פרשת בו, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. המצווה הראשונה של התורה זה נקרא מצוות קידוש החודש. מה היא מצוות קידוש החודש? אפשר לראות אותה, אפשר ללמוד אותה בצורה פשוטה, היא לא מצווה מאוד מורכבת. מצוות קידוש החודש, התורה מלמדת אותנו, היום המדע גם יודע את זה, אבל אנחנו, עם ישראל יודע את זה כמה אלפי שנים לפני שהמדע ידע את זה, שהירח מסתובב סביב כדור הארץ. ויש לסיבוב, זמן, סיבוב הירח סביב כדור הארץ, אנחנו יודעים את זה בצורה מדויקת, עד כדי חלקי השנייה. מה שהמדע התחיל לעבוד על הכיוון הזה לפני כמאה שנה, אז זה כבר כתוב בגמרא לפני 2000 שנה בצורה פשוטה. אנחנו אפילו לא מתפעלים מזה. המדע מתפעל מזה היום שהוא יודע את הזמן המדויק. אז זה מאוד מעניין. הזמן שהירח מסתובב סביב כדור הארץ זה 29 יום, 12 שעות, ובלשון החז"ל זה תפשין צדיק חלקים. כמה זה תפשין צדיק חלקים? זה צריך לדעת, חלק זה 3 שניות ושליש, זה יוצא בערך 43 דקות ועוד כמה שניות. אבל אנחנו יודעים את זה עד חלקי השנייה, עד חלקי השנייה. לפני כמה שנים יצא לי לראות איזשהו טבלה שהמדע חקר, בדק במאה השנים האחרונים. זה מאוד מעניין לראות לפני 100 שנה ב-1920, אז הם הגיעו ל-29 יום, 12 שעות ו-40 דקות בערך. וזה היה הישג מדעי מאוד מאוד נדיר. אחרי 10 שנים הם שכללו את זה, הם התחילו להתקרב ל-43 דקות. כוונה 29 יום, 12 שעות ו-43 דקות. בשנים האחרונות הם כל הזמן הולכים ומשכללים את המדידה, כי יש להם חלליות וכל מיני לוויינים וכן הלאה, ו... הם לאט לאט מתחילים להתקרב לזמן שכתוב בגמרא לפני 2000 שנה. אבל במקום לשלוח חלליות, הם היו בסך הכל צריכים לבוא לאיזה רב שלמד גמרא במסכת סנהדרין, ולהגיד לו, כבוד הרב, אני מדען, אני חוקר את הירח, אתה יכול להגיד לי כמה זמן הירח מסתובב סביב כדור הארץ? לפני 100 שנה כבר היה אומר לו בדיוק את הזמן המדויק. אז הם השקיעו כבר מיליארדים בלשלוח חלליות ולוויינים כדי לדעת את הזמן הזה, וברוך השם, ילד בן 14, יושב בישיבה, לומד, יודע את מה שהם חושבים, את מה שהם משקיעים בזה מיליארדים, אז הוא כבר יודע את זה בגיל 14. אפילו לא מתפעלים מהידיעה הזאת. אז על כל פנים, אז הירח מסתובב סביב כדור הארץ, וכמו שאמרנו, 29 יום, 12 שעות, ו-43 דקות, ועוד כמה שניות. אומרת החז"ל, אומרים לנו, אנחנו גם רואים את זה בטבע, יש מחזוריות בהתגלות הירח אלינו, לכדור הארץ. הכוונה, נניח שזה פה בארץ ישראל. והמחזירות ידועה.
באמצע החודש, אמצע החודש העברי, בתת וב בחודש, הירח מתגלה במלואו. זה נקרא הירח מלא. ולאחר מכן, עד סוף החודש, הוא הולך וקטן הירח. מפה, איך שאנחנו רואים אותו, הוא הולך וקטן. עד שבסוף החודש, יש כמה שניות, כמה שניות שהירח נעלם לגמרי. לא רואים ירח. כמה שניות, עוברים השניות האלה, ואז הירח מתגלה שוב פעם. ואז הוא מתגלה בצורה מאוד מאוד דקה, ומהרגע הזה, שהוא מתגלה פעם נוספת, עד תת-וב בחודש, הוא הולך וגדל עד שהוא נהיה מלא. הגיע תת-וב בחודש, הולך וקטן, וככה חוזר חלילה. זה המחזוריות של הראייה שלנו את הלבנה. אומרת התורה, המצווה הראשונה שעם ישראל צווה, זה מצווה של קידוש החודש. מהי מצוות קידוש החודש? מצוות קידוש החודש היא, כשהירח נעלם ואחר כך הוא מתגלה, אז חז"ל קוראים לזה מולד הלבנה. מה זה מולד הלבנה? כביכול הלבנה נולדה. היא נעלמה, היא לא הייתה, נולדה לבנה. זה לבנה חדשה. יש לנו עכשיו ירח חדש, נולד ירח, זה נקרא מולד הלבנה. וכאשר שני עדים בכל ארץ ישראל רואים את הלבנה בהתחדשותה, לא לפני שהיא נעלמה, רק אחרי שהיא נעלמה, זאת אומרת הלבנה החדשה, אחרי שהיא נולדה, הם צריכים לבוא לבית דין הגדול בירושלים ומעידים שהם ראו את מולד הלבנה. הם ראו את הלבנה אחרי שהיא נולדה. ואז הבית דין הגדול בירושלים, והיו עושים מזה עניין גדול מאוד, היו יוצאים ברובה של עיר, והרבה היו מתכנסים בירושלים, ובבית דין היו אומרים מקודש, מקודש, מקודש. ובזה היו מקדשים, זה נקרא קידוש החודש או קידוש הלבנה. אנחנו עושים היום איזשהו, מעין זכר למה שהבית דין הגדול בירושלים היו עושים. אנחנו קוראים לזה ברכת הלבנה. זה זכר למצווה של קידוש החודש שהיו עושים. אומרים, כתוב בספרים הקדושים, שבית דין היו אומרים מקודש, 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 למעשה זה לא היה רק סתם להכריז שהתחיל חודש חדש, אלא בזה היו ממשיכים את ההשפעה של כל הקדושה של החודש הקרוב. על ידי שהבית דין היו יוצאים, אומרים מקודש, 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 למעשה כל הקדושה, כל חודש וחודש, לפי הבחינה שלו, לפי העניינים שלו, היה נמשך הקדושה בשעה שהבית דין הגדול היו אומרים את זה. כשהקדוש ברוך הוא, את המצווה הזאת, הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו כמצווה הראשונה שבתורה. אומר המדרש, אומרים המדרש, שבשעה שהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו את המצווה הזאת, משה רבנו מאוד התקשה במצווה הזאת. הוא לא ידע, משה רבנו לא הבין את המצווה הזאת. הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא הסביר לו, שוב פעם הוא לא הבין. אומרים חז"ל, כמה וכמה פעמים שהקדוש ברוך הוא הסביר למשה רבנו, הוא לא הבין את זה. בסוף הקדוש ברוך הוא אמר לו, טוב, אתה לא מבין? בסדר. הראה לו את הלבנה בשעה שהיא מתחדשת, נולדת, ואז הוא אמר לו את המשפט הידוע. אמר לו, כזה ראה וקדש. אל תשאל שאלות. אתה לא מבין? בסדר. אתה לא מבין? אז אתה לא מבין. אתה רואה? זהו. ככה תעשה, כזה ראה וקדש. ככה מספר לנו המדרש. שבדרך הזאת ילמד משה רבנו את המצווה של קידוש הלבנה. אומר, שואל רבי נתן בליקוטי הלכות, לכאורה יש פה דבר לא מובן במדרש. מה היה קשה למשה רבנו? מה קשה? עכשיו דיברנו בחמש דקות, הסברנו את המצווה הזאת, אם נשב על זה עוד שעה עם כל הפרטים, נעיין בזה, כולם נבין את זה. זה לא מצווה כל כך קשה להבין אותה, להצביע, לראות, להבין את המחזוריות, יש מחזוריות וכן הלאה, את כל הפרטים. מה היה, שואל רבי נתן, מה היה קשה למשה רבנו? איזה פרט יש פה שהוא קשה למשה רבנו להבין את זה במצוות קידוש החודש או קידוש הלבנה? אומר רבי נתן יסוד מאוד גדול. אומר, למשה רבנו בוודאי לא היה קשה הפרטים הטכניים איך לקיים את המצווה הזאת. כמו שאמרנו, זה לא מצווה מסובכת ומורכבת להבין אותה. משה רבנו בפשטות הבין מה שהקדוש ברוך הוא אמר לו. אומר רבי נתן, מה שהיה קשה למשה רבנו זה הפנימיות של המצווה. החלק הנסתר והרוחני של המצווה. כי אנחנו יודעים שלכל מצווה ולכל דבר תורה יש סודות, יש תיקונים ומהלכים רוחניים פנימיים שמסתתרים בעצם מאחורי הרובד שאנחנו קוראים לזה הפשט, הפשוט של המצווה. אומר רבי נתן, מה שהיה קשה למשה רבנו, זה לא היה קשה למשה רבנו איך לקיים את המצווה של קידוש הלבנה. כל אחד יכול להבין את זה. משה רבנו התקשה
משה רבנו התקשה בחלק הפנימי והרוחני של המצוות. כשהקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו את המצוות, אז הוא לימד את משה רבנו גם את כל הסודות של המצוות, בכל העולמות, בכל הרובדים, בכל הבחינות. הקושי של משה רבנו היה בסוד הדבר. מסביר רבי נתן, מה היה קשה למשה רבנו בסוד הדברים? מה היה קשה למשה רבנו? אומר רבי נתן, שמשה רבנו ידע שהשורש הרוחני, הסוד של הלבנה, זה נקרא סוד השכינה, וזה גם סוד נשמות ישראל. כל המהלך, כל העניינים שנאמרים ונלמדים בלבנה, באמת מי שיודע את תורת הסוד, יודע גם ללמוד את זה על נשמות ישראל. כמו של הלבנה יש מחזוריות, יש ימים שהלבנה מלאה ומאירה מאוד, ויש ימים שהלבנה קטנה, הולכת ונהיית קטנה, עד שהיא נעלמת, ועוד פעם נולדת מחדש. משה רבנו הבין שכך גם המצב בעם ישראל, בנשמות של עם ישראל. גם בכלליות עם ישראל וגם בפרטיות של כל אחד. לכל אדם יש ימים שהוא נמצא באמצע החודש. הכוונה באמצע החודש הרוחני. הוא מלא, מאיר לו אור מלא. וזה הימים שהאדם מרגיש מה שהוא לא יעשה, הוא ילמד, יעבוד, כל דבר שהוא ייגע בו, זה יאיר לו. הוא ירגיש כזה אור רוחני, הוא מבין כל דבר, יש לו הרגשה בלב של רצון, של חשק, לעשות דברים. זה נקרא הלבנה במילואה. הלבנה במילואה, האדם יש לו גדלות המוחין, מאיר לו אור גדול מאוד. ואחר כך, כמו שאנחנו חווים את זה הרבה פעמים, לפעמים, אחר כך קורה שאחרי שהאדם יש לו זמן מסוים אור גדול, זה מתחיל להיות, הולך וקטן, פתאום האדם מרגיש מה שהיה לפני שבוע, ממש בקלות הוא היה עושה, פתאום קשה לו. כמו שאתמול התקשר לה איזה יהודי, אמר לי, תשמע, אני לא מכיר את עצמי, אני בקושי קם בבוקר לתפילה. הוא אומר, אני רגיל, התגבר כערי, מה זה הנץ בשבילי? הנץ זה דבר קטן בשבילי. אני רגיל, פתאום בשמונה בבוקר להתפלל, זה נראה לי משימה כמעט בלתי אפשרית, הדבר הזה. אז הוא פחד, הוא אמר, אולי קרה לי משהו, אולי משהו, עשיתי איזה עבירה. אמרתי, לא עשית שום עבירה, לא קרה שום דבר. זה הלבנה. אנחנו כנגד הלבנה. כשקמת מוקדם, היית באמצע החודש. היה לך את האור, את האור. הלבנה מלאה, האור, הנשמה מלאה באור. זה נקרא גדלות המוחין. אחר כך, יש זמנים, ימים ומצבים, שהכל הולך וחוזר ומתקטן. וצריך לדעת, רבי נתן כותב, בליקוטי הלכות, צריך לדעת, זה לא בגלל שאדם לא היה בסדר, זה קורה. זה קורה בגלל שכך בריאת העולם, כך הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ימי עלייה, ימי ירידה. היה אחד מגדולי הפוסקים הראשונים, רבנו תם. רבנו תם כתב ספר שנקרא ספר הישר. היה מבעלי התוספות. למעשה אפילו אפשר לקרוא לו גדול בעלי התוספות, ממפרשי הגמרא. אז הוא כותב בספר הישר, אומר רבנו תם, יש ימי אהבה וימי שנאה. מה זה ימי אהבה? ימי אהבה שאדם מרגיש אור גדול, קשר, חיבור, הדבקות עם הקדוש ברוך הוא. יש ימים שהוא מרגיש כאילו שונאים אותו, מרחיקים אותו. זה העלייה, הירידה, הקטנות, הגדלות וכן הלאה. אז אומר רבי נתן, משה רבנו ידע שהלבנה, כל ענייני הלבנה מרמזים על המצב ועל העניינים של נשמות ישראל. ובזה היה קשה לו מצוות קידוש החודש, בדבר הזה. כי משה רבנו גם ידע והבין שבשעה שמקדשים את החודש, שאנחנו בעבדן אומרים מקודש, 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 ממשיכים עכשיו את כל הקדושה, אם זה לכלל עם ישראל, לעם ישראל, אם זה באופן פרטי, לכל אחד ואחד באופן פרטי. היה קשה למשה רבנו, איך יכול להיות שממשיכים את הקדושה בשיא הקטנות? דווקא שהאדם נמצא בשיא הקטנות שלו עד שהוא נעלם. מה זה נעלם? נעלם זה נקרא, זה הרגעים הנדירים האלה, שאם שאלו את האדם איך קוראים לו, הוא גם יצטרך לחשוב כמה זמן עד שהוא יזכור כמה, איך קוראים לו. כל כך יש לו הסתלקות המוחין. יש לו כזאת הסתלקות המוחין, הוא כבר לא יודע איך קוראים לו. אז הוא נמצא בכזה קטנות, האדם נמצא בכזה קטנות. אומר רבי נתן, משה רבנו לא הבין שהקדוש ברוך הוא אמר לו, תשמע, אז ממשיכים את כל הקדושה. משה רבנו אמר, אז ממשיכים את כל הקדושה. אני מבין, באמצע החודש ממשיכים, שאדם בגדלות, הכל הולך לו טוב, אז נמשכת כל הקדושה. אתה אומר לי שכל הקדושה נמשכת, דווקא שאדם נמצא בתכלית הצמצום והקטנות? אומר רבי נתן, זה היה הקושי של משה רבנו. זה היה קשה למשה רבנו. עד שהקדוש ברוך הוא אמר לו, משה, כזה ראה וקדש. זהו, הלכה למשה מסיני, נפסק בשמיים, ככה אדם מקבל את הקדושה, בשיא הקטנות. מסביר, אומר רבי נתן, אבל באמת,
אחרי שלמדנו, הבנו את זה, אומר המינת, איך באמת יכול להיות שכל הקדושה נמשרת על האדם דווקא בשיא הקטנות? באמת למה זה קורה הדבר הזה? כמובן, מה שאנחנו יכולים להבין בדעתנו, כי אין ספק שיש בזה אין ספור סודות ודברים מאוד עמוקים, אבל עד כמה שאנחנו יכולים להבין בדעתנו, באמת למה זה קורה שדווקא כשאדם נמצא בשיא הקטנות שלו, דווקא עד נמצא שיא הקדושה שלו. כי כל תקופה שאדם מקבל איזושהי השפעה, איזה שפע רוחני, הכל הולך לפי המצב שהוא היה בשיא הקטנות. ועכשיו מתחיל לעלות, האדם מתחיל לעלות, אתה מקבל מה שאתה מקבל, הכל לפי הקטנות. תגמור את כל המחזוריות הזאת, תחזור עוד פעם לקטנות, תמשיך שפע חדש. לכן זה גם נקרא, חז"ל קוראים לזה מולד הלבנה. מה זה מולד הלבנה? נולד שפע חדש. זה הכוונה, לכן זה נקרא מולד הלבנה, שנולדה הלבנה. זה נולד שפע חדש. אז שואל רבי נתן, הוא באמת למה, מה הסיבה שהאדם ממשיך את כל השפע, עם ישראל בכלליות, והאדם באופן פרטי, דווקא בשיא הקטנות, האדם דווקא אז ממשיך את כל השפע שיהיה לו. רבי נתן מתרץ את זה, מסביר את זה, אבל קצת בקיצור. יש ספר שהזכרנו אותו הרבה פעמים, שרבי צדוק הכהן מלובלין, פרי צדיק, ושם הוא מסביר את זה יותר, קצת יותר באריכות, אותו דבר מה שרבי נתן אומר, אבל הוא מסביר את זה קצת יותר באריכות. הוא אומר רבי צדוק, יסוד מאוד מאוד גדול, יסוד מאוד גדול. הוא אומר, העולם, חז"ל קוראים לעולם הזה אלמא דשיקרא. למה זה נקרא עולם השקר? כי העולם מטעה לגמרי. זה לשון של רבנו בחיים מוהר"ן. העולם הוא מטעה אותנו לגמרי. הוא לא מטעה אותנו רק בעניינים של היצר הרע. אומר רבי צדוק, גם בענייני הקדושה, גם בתוך התורה, בתוך הקדושה, גם היצר הרע הרבה פעמים מטעה אותנו, ומבלבל אותנו מאוד. אומר רבי צדוק, יש ימים שאנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, מתוך גדלות, הרחבה, הכל הולך לנו טוב. ודאי זה טוב. בוודאי שבימים האלה, שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, ודאי זה מצווה, הוא מקיים מצוות, הוא זוכה, יש על זה שכר, הוא יעלה ברוחניות, אין שום ספק. אבל יש ימים שאדם נמצא בקטנות נוראית. מה זה קטנות נוראית? בקושי, כל 24 שעות, אומר, ברוך השם, זכיתי היום לחשוב 3.5 שניות שיש את הקדוש ברוך הוא בעולם. כל היום היה מבולבל בתוך עסקים, טרדות, כל מיני דברים שעברו עליו. בסוף, בבית שהולך לישון, עשה איזה חשבון נפש, אמר, לא יודע, פעם שמעתי מחסידי ברסלב שצריך להתחזק בכל דבר, אני מתחזק ב3.5 שניות שהיה לי היום. נזכרתי שיש את הקדוש ברוך הוא בעולם, 3.5 שניות. יש כאלה ימים, לכל אחד מאיתנו יש כאלה ימים. אומר רבי צדוק, עכשיו בוא נסתכל על הערך הרוחני של שני הימים האלה. יש פה יום של גדלות, יש פה יום של שיא הקטנות. מה יותר חשוב אצל הקדוש ברוך הוא? מה פועל למעלה יותר גבוה? אומר רבי צדוק, וזה נקרא עולם הפוך ראיתי. עליונים למטה, תחתונים למעלה. אז כזה כתוב בגמרא. פירוש אחד זה הולך שיש בני אדם שבעולם הזה נראים מאוד מבוזים, אין להם שום דבר. אנחנו לא יודעים שהערך שלהם מאוד מאוד גבוה למעלה. והפוך. יש אנשים שיש להם הרבה כבוד בעולם הזה, ובאמת למעלה הם נמצאים מאוד מאוד, אין להם כבוד גדול. אומר רבי צדוק, אבל יש לזה עוד פירוש. הימים שנקראים אצלנו ונראים אצלנו עליונים, יכול מאוד להיות שלמעלה הם לא כל כך איי-איי-איי, לא מי יודע מה גדולים. וימים שאנחנו רואים אותם כמאוד נמוכים ותחתונים, למעלה הם מהירים באור אין סוף. בדיוק זה נקרא עולם הפוך ראיתי. היה אחד מגדולי תלמידי הבעל שם טוב, קראו לו רבי פנחס מקוריץ. הוא כתב ספר שנקרא ימי פנחס. יש כמה מהדורות של הספר הזה. באחד המהדורות מובא, בהקדמה של ימי פנחס, מובא שיחה שהוא סיפר. דבר שהוא סיפר. ומספר רבי פנחס מקוריץ, הוא היה צדיק מאוד גדול, הוא היה נקרא משלושת התלמידים הגדולים ביותר של הבעל שם טוב. אז הוא מספר שיום אחד הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותו לראות את הערך הרוחני של הימים שהוא עובד פה את הקדוש ברוך הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, תראה לי מה הערך של הימים. אומר רבי פנחס מקוריץ, הוא כתב שם, אומר, ועולם הפוך ראיתי. אומר, ימים שהרגשתי שאני עובד את הקדוש ברוך הוא כמו מלאך, לא כמו בן אדם. אומר, ודאי, זה מצווה, עבדתי את הקדוש ברוך הוא. זה לא הולך לאיבוד, אבל זה לא היה מי יודע מה. אומר, ימים שהייתי בקטנות ועבר עליי כאלה מעברים, כאלה ניסיונות,
פתאום אני רואה למעלה, הם מהירים פי אלף אלפים מהימים שאני ראיתי אותם פה גדולים. עולם הפוך ראיתי, אומר רבי פנחס מקוריס. אותו יסוד של רבי צדוק. אז אומר רבי צדוק, ובאמת צריך להבין למה, מה הסיבה. מה הסיבה שהכל התהפך למעלה. הכל התהפך, תחתונים למעלה, עליונים למטה. למה הימים? למה הערך של העבודה התהפך? אומר רבי צדוק, חז"ל אומרים, העולם הבא זה עולם האמת. עלמא דקשות זה בארמית, עולם האמת. שמה זה הכל אמת. מה הכוונה הכל אמת? אומר, הקדוש ברוך הוא בוחן ליבות וכליות. והקדוש ברוך הוא, הערך של העבודה של האדם היהודי למעלה, זה לא לפי מה שהעיניים שלנו רואות. כי אנחנו לא רואים את פנימיות הלב והנפש של האדם. לפעמים, בעולם הזה, יכול להיות שהאדם לא עשה שום פעולה ברוחניות, אבל היה לו איזושהי נקודה של התחזקות פנימית, שהיא באמת הייתה כל כך עוצמתית, היא באה מנקודה כל כך עמוקה בנפש, שפה בעולם הזה הוא לא עשה שום דבר, לא נראה שהוא עשה משהו, אבל הפעולה הקטנה ביותר, אולי מחשבה, אולי דיבור, אולי הוא הרים יד, באמת בשמיים היא כל כך חשובה, כי הקדוש ברוך הוא יודע, זה בא מנקודה יותר עמוקה ופנימית בנפש של האדם, המסירות נפש שלו לעשות רצון השם ולהתקרב לקדוש ברוך הוא. לכן העולם הזה מתאה לגמרי. העולם הזה מתאה לגמרי. לפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח בן אדם, בדור שלנו זה יותר מלפעמים, זה מצוי מאוד, והוא שם לו אזיקים על הידיים ועל הרגליים. שם לו אזיקים. לפעמים זה לא אזיקים, לפעמים זה רק משקלות. משקלות זה לא נורא, אבל השאלה כמה זה שוקל המשקלות האלה. יש משקלות, שמים על הרגל של האדם, קושרים לו 10 קילו. עוד איכשהו אפשר לזוז עם 10 קילו. אבל אם שמים 150 קילו על כל רגל, מה יעשה האדם ויזוז? אז הוא עושה תנועות, הוא עושה תנועות. זה מניעות. באמת את המשקלות אף אחד לא רואה. אתם יודעים למה לא רואים אותם? כי המשקלות האלה הם נמצאים בתוך האדם עצמו, בתוך הנפש של האדם, בתוך כל מיני קשיים שהאדם בעצמו מתמודד. ויש מצב שהאדם, יש לו את המשקלות האלה, אבל הוא כל כך רוצה ומשתדל לעשות משהו לכבוד השם, פה בעולם הזה אנחנו אומרים, טוב, נתפלל עליו, מסכן. יהודים, מסכן, מה לעשות? כנראה שיש לו איזה תיקון, אני יודע איזה עבירות יש לו מהגלגולים הקודמים, כבר יהודים ישר ללמד זכות עליו. מבינים את כל הסודות של הנשמה שלו, אם עובר עליו מה שעובר עליו, כנראה שקדוש ברוך הוא יודע מה שהוא עושה. כנראה שאיזה עבריין הוא היה בגלגול הקודם היהודי הזה. טוב, אבל עכשיו אנחנו מרחמים עליו, אנחנו לא רבי נחמן אמר לדון לקף זכות, אז אנחנו עושים לו טובה, אנחנו דנים אותו לקף זכות. ובאמת אנחנו לא יודעים שבכל תנועה שהאדם הזה עושה, יכול להיות שהוא הופך עולמות למעלה. למה? כי הקדוש ברוך הוא שבוחן ליבות וכליות, יודע שבעצם היהודי הזה עושה מסירות נפש עצומה בזה שהוא לא מתאבד היום. זה שיש אנשים, שמעתי את זה מהרב ברלנד שליטה לפני כמה שנים. אז בא היהודי, אמר לו הרב, לא הולך לי ככה, סיפור אמיתי, ככה, לא הולך לי, כמעט בכל דבר. אז הרב אמר לו ככה, התיקון שלך בעולם הזה זה לחיות. כל מצווה שאתה עושה מעבר לזה זה בונוס. הרווחת, זה בונוס. אתה חי, עברת את היום הזה, לא התאבדת, אז הרווחת, תיקנת את היום הזה. האם זכית גם להניח תפילין? זה כבר, לא ציפו ממך את זה, זה כבר קיבלת מעל ומעבר הדבר הזה. אז זה, יש לאדם מניות. אומר רבי צדוק, זה סוד קידוש הלבנה בזמן המיעוט שלה. כי דווקא בזמן המיעוט של הלבנה, זה המיעוט, הצמצום, הקטנות, שהנשמה של האדם עוברת, אז כל התחזקות שאדם עושה בזמן הזה, אומר רבי צדוק, דבר נפלא. זה ממשיך את הקדושה לכל התקופה שתהיה. עוד מעט יהיה לך ימים טובים, בימי טובה יהיה בטוב, אתה תלמד, אתה תתפלל, תקום בנץ, תהיה עובד השם, חצי מלאך, שלושת רבי רבי שמעון בר יוחאי, תלוי, עוד כמה ימים אתה תהיה כבר במדרגת רבי שמעון בר יוחאי, זה כבר הכל הולך אוטוטו, זהו, הכל כבר מתקרב לזה. תדע לך, כל מה שאתה קיבלת עכשיו, אתה יודע מאיפה זה נמשך? מאותה התחזקות שהיה לך בשיא הקטנות שאתה היית, אומר רבי צדוק. לפני כמה שנים שמעתי מהרב ברלנד שלי שאמר, מה הדבר שצריך להתבונן בו הרבה. זה אומר ככה, ההתחזקות שהבעלי תשובה עוברים בכל המעברים עליהם, ממשיך את המוחים לכל הצדיקים שבדור. ככה אמר רב. אז זה בדיוק סוד מיעוט הלבנה. כי הבעלי תשובה עוברים הרבה צמצומים, קטנויות, עליות, ירידות,
מה שעובר עליהם. יהודי שמתחזק בזמנים האלה, במצבים האלה, ואומר לקדוש ברוך הוא, אני לא עוזב אותך. מה שלא יהיה, אני לא עוזב אותך. פה בעולם הזה אין לזה כבוד. אף אחד לא מעריך את זה. גם האדם, לא, גם האדם בעצמו לא מעריך את זה. גם לאדם בעצמו. יש הסתרה מהנקודה הזאת מה הוא באמת עושה ופועל במצבים האלה. כי אם היינו רואים מה אנחנו פועלים ועושים במצבים האלה, מה היינו מתפללים? יהיה רצון שנהיה כל הזמן בקטנות. היינו מתפללים על זה. אנחנו לא רואים את זה, אז אנחנו מתפללים על הגדלות. אבל באמת, גם צריך את זה וגם צריך את זה. צריך ימים של עבודה שהולך טוב. אבל על כל פנים, זה יסוד ראשון. לכן אומר רבי נתן, זה המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל. כי הוא אמר להם, תדעו לכם שעיקר ההתחזקות והיכולת של האדם היהודי לעמוד בכל מה שעובר עליו, שידע את הסוד של קידוש הלבנה. איך זה מתקיים בו בעצמו? מדוע? כי ברגע שאדם לא יודע את זה, ועובר עליו זמן של קטנות, ונדמה לו שעכשיו לא הולך לו טוב, וכן הלאה, לא רוצים אותו בשמיים, כנראה שהוא כזה לא מוצלח, מזה האדם באמת נופל. זה הנפילה האמיתית של האדם, שהאדם חושב לא רוצים אותי. אז אני רואה, תראה מה עובר עליי. אני, היו כמה ימים שזכיתי לקום למניין, ופתאום אני ב-12 בצהריים פותח את העיניים, מסתכל, מתחיל להכיר את העולם משעת הצהריים ואילך. אז האדם אומר, לא רוצים אותי, לא, אני דחוי. ואז באמת אדם יכול ליפול. אבל אם האדם יודע שסוד הקטנות זה נקרא סוד הגדלות. כל הגדלות נמשכת דווקא מהקטנות. לכן רבנו אמר את הלשון הזאת, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. שהתכלית, תכלית זה סוף הירידה. דווקא בשיא הקטנות, שם אתה בונה את כל הגדלות שלך. וזה סוד מאוד גדול. זה נקרא, בזוהר הקדוש, אז הזוהר אומר שזה נקרא סוד האיילה. סוד האיילה. מה זה סוד האיילה? מספר הזוהר הקדוש, שבשעה שהאיילה רוצה ללדת, אז יש לה כאבים מאוד מאוד חזקים, והרחם שלה לא נפתח, היא לא יכולה ללדת. אז אומר הזוהר, היא עולה לראש הערים, והיא צועקת צעקות נוראיות מרוב הכאב, ואז הקדוש ברוך הוא מזמן לנחש, שבא ומקיש אותה ברחם, ואז היא יולדת. ככה כתב אומר הזוהר הקדוש. רבנו הרי הקדוש אמר, שלפרש את הזוהר הזה, אין שום רשות עד ביאת משיח צדקנו. מרוב הסודות הנוראים שיש שם. אז היה לו, לרבנו הרי, היה תלמיד מאוד מאוד גדול, רבנו חיים ויטל. ורבנו חיים ויטל לא היה מוותר לרבנו הרי. הוא כך רצה לשמוע את הסודות, הוא היה כל כך קשור ומחובר עם רבו, שהוא רצה לשמוע את כל הסודות. אז היום אחד, רבנו הרי אמר את הסוד הזה, אמר, סיפר את הזוהר הזה. ורבנו חיים ויטל לחץ עליו ואמר לו, רבנו, באת לעולם, אמרת לי שבאת לעולם לגלות לי את כל הסודות, אז תגלה לי. אז רבנו הרי אמר שאם רבנו חיים ויטל לוחץ עליו, הוא חייב לגלות לו. ככה זה סוד בהנהגה, הוא חייב לגלות לו. הוא התחיל לגלות לו, הוא התחיל לדבר על זה. פתאום הוא הפסיק, אמר ברור דיין האמת, רבנו הרי. אז כולם נבלו, היו שם עוד כמה תלמידים, כולם נבלו, זה היה מחוץ לעיר בצפת. כל הסיפור הזה מובא בספר שער הכוונות, שביעי של פסח. אז רבנו, אז כולם נבלו, שאלו אותו מה קרה, אז הוא אמר, בגלל שהתחלתי לגלות לכם את הסוד הזה, עכשיו הודיעו לי משמיים שהבן שלי נפטר. אמרתי כבר ברור דיין האמת על הבן שלי. אז כזה סוד גדול זה סוד האיילה. זה יקרא סוד השביעי של פסח. זה סוד קריאת ים סוף, הסוד הזה. ככה זוהר אומר את זה. אנחנו לא מבינים בזה. אם רבנו הרי לא יכול לגלות את זה, אז זה, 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 אנחנו מתבשים להגיד קל וחומר שאנחנו לא יכולים להגיד את זה, כי זה אין ספור קל וחומר. זה לא קל וחומר אחד. אבל הבנה אחת כתוב בספרים. האיילה זה הלבנה, זה השכינה, זה נשמות ישראל. ויש זמן שהם צריכים להוליד הולדה חדשה. זה הקטנות. עכשיו הם צריכים להוליד את כל השפע של כל החודש. אז אומר הזוהר הקדוש, שבזמן הזה שהאדם, הנשמה, השכינה, בכזאת הקטנות, יש מצבים שהנשמה של האדם היהודי כבר צועקת מרוב הקטנות. ואז יש סוד הנחש, אי אפשר להגיד את זה, אנחנו לא יודעים את זה, אסור לגלות את זה, סוד הנחש שבא ונותן, מקיש את האדם ופתאום יש הולדה חדשה. וזה סוד האיסורים שאדם עובר. יש איסורים שאדם עובר ורק ככה הוא מוליד הולדות חדשות שבקדושה. אז זה אומר כל זה, אומר רבי נתן, זה ההבנה הראשונה במצוות קידוש החודש. ההבנה הראשונה במצוות קידוש החודש זה
שנשמות ישראל, אדרבה, מתי מולידים את כל ההשפעה, את כל השפע, דווקא בזמן הקטנות. זה נקודה אחת. נקודה נוספת במצווה הזאת, הבנה נוספת, כתוב בפסוק, ויאמר השם אל משה ואל אהרון בארץ מצרים לאמור, החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. זהו, זה כל מצוות קידוש החודש. פסוק אחד בתורה. זה המצווה הראשונה, נלמד לפסוק אחד. שימו לב כמה פעמים הפסוק מזכיר את המילה חודש. החודש הזה, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה, שלוש פעמים. שואלים הרבה בספרים, מה המשמעות של המילה חודש? מה זה, מה השורש והמקור של המילה חודש? חדש, נכון. כל העניין של חודש זה העניין של חדש. המצווה הראשונה של התורה מלמדת אותנו סוד מאוד גדול. זה נקרא סוד ההתחדשות. סוד ההתחדשות, כשאנחנו נזכה לדעת כמה שאדם זוכה יותר לדעת ולהבין את סוד ההתחדשות, האדם נמצא במהלך התיקון שלו. זה רבי נתן כותב בספר עלים לתרופה. ואומר רבי נתן במכתב, מכתב שין עין אי, סימן של המכתב הזה זה שעה. שעה התבודדות, שין עין אי, זה מכתב שין עין אי. אז אומר רבי נתן שם, אומר בכל העניין של רבנו, זה היה התחדשות מופלאה מאוד, לחדש את כל הנשמות שנפלו מאלפים של שנים. וכמה גלגולים עברו על הנשמות האלה, וכמה ירידות עברו על הנשמות האלה, ועכשיו, שכבר היה הצדיק בעולם, שרבנו כבר היה בעולם, אז עכשיו, בכוחו לחדש את כל הנשמות שנפלו מכל הנפילות. ככה אומר רבי נתן במכתב הזה. וזה דברים מאוד מאוד עמוקים, ואין סוף סודות ודברים, חוכמות יש בדבר הזה, במה שרבי נתן כתב בלשון קצרה מאוד. דבר ראשון, רבי נתן אומר, יש נשמות שנפלו מאלפים שנה. מה זה נקרא שהנשמה נופלת מאלפים שנה? או בכלל, מה זה נקרא הנפילה של הנשמה? כתוב הרבה, אז זה כתוב הרבה בספרים הקדושים. רבנו כותב את זה בליקוטי מוהר"ן, תורה ז', חלק שני. בשעה שאדם נופל לתוך אבונות, לתוך תאוות של העולם הזה, לתוך מידות לא טובות, כעס, קינה, הקפדה, תאווה ידועה, תאווה גם הברית, תאוות אכילה, תאוות ממון וכן הלאה. כל הדברים הלא טובים. אז אומר רבנו שכל התאוות, המידות הלא טובות, רובצות על האדם כמסע כבד. והם מתחילים להכביד על האדם. ואז רבנו אומר, האדם מתחיל להזדקן. יש היום יהודים בגיל 18, עשו יום הולדת גיל 18, ובאמת הם בני 85-6, היהודים האלה. זה בחיות, בכוח שלהם, אתה שומע ילד בן 18, אומר, אין לי כבר כוח לחיות, אני כבר עייף מהחיים. אתה בן 18, איך אתה עייף מהחיים? עכשיו אתה רק מתחיל את החיים. איך כבר הגעת לעייפות בחיים? והאמת, לפי האמת, גיל 18 קצת, לא ראה, היינו עדינים. אני כבר שמעתי, כבר בגיל 14-15, כבר ילדים אומרים, אין לי כוח לחיים, אני עייף. מתאים לבן אדם, בן 90 פלוס, להגיד את זה, באמת, עבר 90 שנה בעולם הזה, העולם הזה כבר כבד עליו. הילד בן 14-15 אומר, העולם, די, אין לי כבר כוח, וכן הלאה, אני עייף, אני עמוס, וכן הלאה. אז אומר, מסביר רבנו את היסוד של הדבר. אומר, התאוות והמידות זה מסע כבד על הנפש של האדם. ככל שזה אדם יותר מאמיס על עצמו, עוד תיקים של עוד תאוות, עוד מידות לא טובות, עד שבשלב מסוים, האדם כבר מתחיל ללכת כפוף, בגיל 20 הוא כבר כפוף, אין לו כבר כוח לחיות, אין לו כבר כוח לנשום, הוא רק רוצה לנוח כל היום. אבל יש כאלה שבכלל, היום בדור שלנו, יש כאלה שרוצים לנוח עד שישמעו את התקיעה של השופר, לא רוצים להכיר את העולם. נכנסים למיטה, אומרים, לא רוצה להכיר את העולם, עד ביאת משיח צדקנו. אמר לי מישהו לפני כמה זמן, העולם היום מחולק לשלושה חלקים. אני הזכרתי באחת השיחות, שבערך 60% במדינת ישראל משתמשים בתרופות הרגעה למיניהם. אז הוא שמע את זה, אז אמר לי, אז בוא אני רוצה להשלים לך את הטבלה. אתה אמרת רק חלק מהטבלה, דיברת רק על 60%. בוא נדבר על כל 100%. אז אמר לי ככה, 60% משתמשים בתרופות הרגעה, 30% מעשנים עשב ירוק, נשאר 10% עם חסידי ברסלב. או לוקחים הרגעה, או מעשנים, או ברסלב. אז אומר רבנו, כל זה עושה זקנה לאדם.
ובפרט, אנחנו לא יודעים את זה, גם לא נכנסים לעומק הדבר, שרבנו ארי גילה, הנשמות של הדור האחרון, נשמות כמו שרבי נתן אומר, שנפלו באלפים שנה, וכמה גלגולים עברו עליהם, ככה לשון של רבי נתן, וכמה גלגולים עברו עליהם, אז המסע הוא מאוד כבד, יש מסע מאוד כבד על, על הכתפיים של האדם, לכן זה נקרא הנפילה באמת, הנפילה באמת זה, רבנו אומר את זה, זה כל המסע של התאוות, המידות, אדם רודף אחרי תאוות, אבל לא יודע שבעצם הוא רודף אחרי התאווה, הוא לא יודע מה, אחרי מה הוא רודף, הוא רודף אחרי עוד שק לשים לו על הגב. אז השק, אומרים, לפי שהוא שם את השק על הגב, אומרים לו, תשמע, לכבוד זה שאתה מוכן לסחוב את השק הזה על הגב, ניתן לך סוכריה. אז הוא אוכל איזה סוכריה שלוש שניות, שם על, על הגב שלו עוד איזה 50 קילו. וככה זה הולך, והיצרה מבלבל, מבלבל ומטעה, מטעה אותנו מאוד. אומר רבי נתן, יש שלב מסוים שכבר המסע על האדם כל כך כבר כבד, האדם כבר לא יכול, לא יודע, לא יכול, לא מסוגל להשתחרר כבר מהמסע הזה. לכן הוא נקרא זקן אמיתי, זה כבר זקנה. רבנו קורא לזה זקנה דסיטרא אחרא. ואז איך משתחררים מהמצב הזה? איך האדם יכול להתחיל לקום, לזוז? אומר רבי נתן, וזה הסוד, זה הסוד של הצדיק. אומר, והסוד של הצדיק זה שהצדיק יכול להעלות את הנשמות שנפלו מאלפים שנה. וכמה גלגולים עברו עליהם, כמה, איזה טונות הם סוחבים על הגב שלהם, והצדיק יכול לשחרר אותם מזה. וזה פלא מאוד גדול הדבר הזה. זה פליאה עצומה מאוד. אבל ברוך השם, היום רואים את זה הלכה למעשה. רואים הלכה למעשה, שכל הזמן זה רק הולך וגדל, ואדם מגיע לציון של רבנו, אני לא יודע כל אחד כמה אנשים הוא הכיר, ואת מי הוא הכיר שהגיעו לציון של רבנו. אבל יש אנשים שהגיעו לציון של רבנו, אתה לא, זה הפליאה הכי גדולה שבכלל הגיעו לאומן. זה אנשים ש... לפני כמה זמן, מישהו בא, סיפור אמיתי, מישהו אמר לי, תשמע, זה היה בערב ראש השנה, לפני כמה שנים בערב ראש השנה, אמר לי, תשמע, יש איזה בן אדם שאני כבר 7-8 חודשים רודף אחריו בארץ, והוא נעלם, הוא בורח, הוא יודע איך להסתתר ממני מאותו. עכשיו, זה שאמר לי, אני מכיר אותו, אם הוא אומר שהוא רודף אחרי בן אדם, אז כדאי לבן אדם הזה להסתתר ממנו. זה מומלץ לו להסתתר. אומר לי, אז הוא בא לראש השנה, עכשיו הוא בא לרבנו, שימו לב, 7 חודשים הוא רודף אחרי בן אדם, למה הוא רודף אחריו? זה סיפור, שהיה ביניהם איזה סיפור, הוא חייב, לא, הוא לא רוצה להרוג אותו. ברוך השם, הוא צדיק, הוא לא רוצה להרוג אותו. הוא חייב אבל לדקור אותו. בסכין. שאלתי אותו, למה אתה חייב לדקור אותו בסכין? הוא הסביר לי, זה שיטה, איזה אנרכיה מסוימת עם חוקים כאלה מוגדרים וברורים. הבנתי שלהתחיל להתווכח איתו על זה, אני לא יצא, הוא לא צריך להבין את כל סבכי החוק הזה בעולם שבו הוא נמצא. יש חיוב, זהו, אין מה לעשות. צריך לקבל את זה, כזה ראה וקדש. הוא חייב. הוא מחפש אותו 7 חודשים. סיפור אמיתי. ערב ראש השנה, היהודי הזה שמחפש, המחפש. הוא, ברוך השם, התחזק, ניסה רבנו, הגיע כמה ימים לפני ראש השנה, תיקון הכללי, בידוי דברים, עושה תשובה בציור של רבנו, התפלל מוקדם בבוקר, ערב ראש השנה, התפלל מוקדם בבוקר, יצא מהתפילה, מה הוא רואה? מה מוכרים? סכינים, סגולה לפרנסה. אתם יודעים, מי שמכיר את אור על ערב ראש השנה, אז המחירה של הסכינים הכי גדולה זה בערב ראש השנה באומן, סגולה לפרנסה. לא, יש כזה דיבור, זה אמיתי. אז פותחים דוכנים של סכינים. עכשיו, הבן אדם הזה, המחפש, אומר, סגולה לפרנסה, אני רוצה פרנסה טובה. קנה סכין. הוא יצא מהבית כנסת, את מי הוא פוגש ברחוב? זה שהוא מחפש אותו 7 חודשים. סיפור אמיתי. סיפור אמיתי. עשייתא דשמיא, מיד הוא אמר, הנה, רבנו הביא אותו אליי. הוא רואה בזה השגחה פרטית. רבנו מסייע לו, ברוך השם, הוא התפלל טוב. זה היה האינסטינקט הראשון. איזה סייעתא דשמיא. זה כמעט מצווה מהתורה עכשיו שהוא יעשה את זה. היה, אבל בכל אופן, אבל רבנו באמת ריחם עליו. אז נכנס למחשבה, רגע, ערב ראש השנה. עוד כמה שעות אנחנו נכנסים לראש השנה. מה, עכשיו אני אכנס עם ראש השנה אחרי תקירה? מלא, אם זה היה לפני חודש, היה לי חודש להתפלל על זה, אבל עכשיו זה עוד מעט ראש השנה. אז הוא אמר, טוב, לא, אי אפשר להיכנס ככה לראש השנה. מוצאי שבת, מוצאי ראש השנה, אפשר לחכות על מוצאי ראש השנה, הוא לא יכול לצאת מפה, הוא לא יצא מפה בראש השנה. אני יודע כבר, אני כבר אברר איפה הוא בדיוק נמצא, ערב ראש השנה. במוצאי ראש השנה,
הוא אמר, רגע, אבל עכשיו יצאתי מראש השנה, עכשיו היה בית דין. יצאנו קצת, אני מאמין שרבנו קצת הציע אותי נקי. כבר אני הלכת לפתוח את התיקים שלי עוד פעם? בוא נחכה לאחרי צום גדליהו, עוד איזה 48 שעות. ברוך השם, עד היום, כל פעם יש לו סיבה שמעכבת אותו, את היהודי הזה. זה הזכות של רבנו. זה הכוח של רבנו שפעל בו כזה תיקון, שבאמת רבנו יפגיש אותו בערב ראש השנה, אם מישהו חיפש. אבל רבנו יפגיש אותו בערב ראש השנה, כדי לעזור לו להגיע לתיקון שלו. באמת התיקון האמיתי, להבין שאסור לעשות כזה דבר. אין כזה דבר. כל החוקים האלה זה חוקים של עולם התוהו. מה זה חייב? זה בעולם התוהו כתוב שאתה חייב לעשות כאלה דברים. לא, ברוך השם, לא אצל רבנו. אבל למה סיפרנו את זה? סיפרנו את זה מה שרבי נתן, דוגמה. בכוח של הצדיק לחדש את הנשמות שנפלו מאלפים שנה. אנשים שמחפשים בארץ, וזה מקרה קל, זה לא, אני מכיר מקרים הרבה הרבה יותר מסובכים, לא חיפשו עם סכינים, חיפשו עם, גם לא עם אקדחים, חיפשו עם מטעני חבלה אחד את השני. והפלא הגדול שהנשמות האלה מגיעות לרבנו, מגיעות לרבנו, ומתחיל רבנו מתחיל להפוך אותם ולהפוך אותם. אומר רבי נתן, זה הסוד של הצדיק שיכול להאיר אור כזה גדול בנשמות שנפלו לכאלה תאומות ולכאלה הסתרות שרובץ עליהם כזה מטען גדול על הכתפיים, והצדיק יכול לרדת עד הנשמות האלה ולהאיר להם אור חדש, לחדש אותם. מה זה לחדש אותם? להגיד להם, לא, אתה נשמה יהודית. אותו יהודי היה צריך לפגוש את אותו אחד שהוא חיפש, דווקא בעורר ראש השנה, דווקא שהוא קנה עכשיו סכין, כדי לראות שיהודי לא יכול לעשות כאלה דברים. רבנו עשה לו באמת, הוא אמר, זה מרבנו, זה באמת מרבנו, רק הוא לא הבין מה רבנו עושה איתו. רק אחר כך הוא הבין. שרבנו הביא לו את כל ההזדמנות, עכשיו, לך תעשה את מה שאתה כל כך רוצה לעשות, ובוא תראה שלנשמה שלך זה לא שייך כאלה דברים. הוא לימד אותו פה לימוד מאוד גדול. הוא גילה לו את הנשמה היהודית שבתוכו, את האור האלוקי שבתוכו, שלא שייך לעשות כאלה דברים. זה מה שרבי נתן אומר, שבכוח הצדיק לחדש את הנשמות שנפלו מאלפים שנה, שכל כך הרבה כאלה נפילות כבר לא יודעים, הם חיים בעולם התוהו. בעולם התוהו יש חוקים אחרים, יש כללים אחרים. למשל, בעולם התוהו, זה מישהו סיפר לי, בעולם התוהו, אם יש מעמדות, אז יש מעמד מסוים ומעלה, שאם לא אומרים שלום בצורה המתאימה מהמעמד הזה במעלה, זה שאלה, זה תלוי עד כמה הוא פגע בכבוד, עד כמה הוא לא אמר את השלום בדרך הנכונה. השאלה היא על דרך החיסול, כי זה כתוב בגמרא, במסכת סנהדרין. יש מיטה בסקילה, שריפה, הרג, חדק, הגמרא אומרת, יש דרגות. ככה זה גם בעולם התוהו. אז זה אומר, אומר, אומר רבי נתן, ברוך השם, היום אנחנו רואים את זה. כשרבנו מחדש נשמות כאלה, שכבר בכלל שכחו מהקדוש ברוך הוא, שכחו מאיזשהו נקודה של אור רוחני, כל כך נמצאים תחת המסכים, תחת הכבדויות של העולם הזה, שכבר שכחו מהכל. והצדיק מעורר, מאיר בתוכנו את הנשמה האלוקית שבתוכנו. שואל רבי נתן, ואיך הצדיק באמת, למה דווקא רבנו יש לו את הנקודה הזאת, את היכולת להאיר את הנשמות מתרדמה רוחנית כזאת גדולה? יש לו את הכוח לחדש את הנשמות שנפלו מאלפים שנה. למה דווקא לרבנו יש את זה? אז אומר רבי נתן דבר נפלא מאוד. אומר שזה היה כל העבודה של רבנו בימי חייו. כל העבודה של רבנו בימי חייו זה היה התחדשות מופלאה מאוד. רבנו כל הזמן היה מתחדש. מה זה נקרא מתחדש? רבנו כותב בסיפורי מעשיות, בסוד הקפצן העיוור, הבטלר העיוור. אז הבטלר העיוור סיפר על עצמו. אז הוא אמר, הוא ישב בחברה של זקנים מופלגים. אז הבטלר העיוור אמר, אני זקן יותר מכולם. אני הכי זקן פה. הוא אומר, אני הכי זקן, ואני יניק, ואני תינוק, ועדיין לא נולדתי כלל. שמעתם פעם כזה מצב? האדם הכי זקן, והוא תינוק, ועוד לא נולד כלל. פעם שמעתי מהרב ברלנד, שהוא אמר על הסיפור הזה, הוא אמר, מלא, אני רגיל לסתור את עצמי ממשפט למשפט, אבל אצל רבנו אנחנו לא רגילים את זה. רבנו אומר, זקן, תינוק, ולא נולד כלל. מה זה הסוד הזה? זה סוד הצדיק האמת. סוד הצדיק האמת, שכולל את השלוש בחינות האלה ביחד. משהו הכי זקן בעולם, מה זה זקן? הגמרא אומרת,
זקן זה קנה חוכמה, זה רמז, זה קנה חוכמה, זקן זה על שם החוכמה נאמר. ככל שאדם מזדקן, אם הוא זוכה, אז הוא מקבל יותר חוכמה. תלמידי חכמים, ככל שמזדקנים, דעתם הולכת ומתיישבת עליהם, מקבלים עוד ועוד השפעות וגילויים והערות רוחניות. אז זה מה שהבית לרעבי אומר, אני אחי זקן, אחי זה קניתי חוכמה. אבל מצד החיות שלי, אתם יודעים איך תינוק מתחדש? אצל ילד קטן, אפשר לראות, מי שרוצה לראות התחדשות החיות, צריך לראות ילדים קטנים. ילד משחק. עכשיו הוא רץ ממקום למקום בחדר, ילד בן 2, 3, 4, רץ מכל מקום בחדר. פתאום הוא נופל. עכשיו אתה רואה, הוא קיבל מכה חזקה. לא, זה לא מכה חלשה. קיבל באמת מכה חזקה. בן אדם מבוגר, היה מקבל כזאת מכה, לפחות שוכב איזה שעה למיטה. אתה ניגש אל הילד, הוא בוכה. אז אתה לא רוצה שהוא יבכה. אתה מרים אותו, אתה נותן לו נשיקה. איך שנתת לו נשיקה, אתה רואה פלא. מיד הוא נוחת על הרצפה, היה כלא היה. חזר לשחק, כאילו, אני כמה פעמים ראיתי את זה, אני ממש התפלאתי. מאיפה הם מתחדשים בכזאת? זה הסוד של התינוק, של היניק, שרבנו אומר. זה סוד ההתחדשות. לילדים קטנים יש כזה התחדשות. רגע אחד הם בוכים, רגע אחד הם שמחים, הם כל שנייה מתחדשים, כל החיות שלהם מתחדשת בדרך מופלאה מאוד. למה אנחנו, אין לנו את זה? לנו יש את המסכים של השכל. המסכים של הבגרות הם באמת מסכים מהחיות. הם עוצרים מהאור שהשפע של החיות להגיע אלינו. תכף נראה מה הם המסכים האלה. הם לא נותנים לנו, הם לא מאפשרים לנו להיות באמת ילדים קטנים. את החיות של הילד הקטן. אז רבנו אומר, והבית לרעבר אמר, ואני תינוק, באמת אני מתחדש כל רגע ורגע כמו ההתחדשות של התינוק. אבל עוד לא נולדתי, מה זה עוד לא נולדתי כלל? בכל רגע ורגע אומר רבנו, אצל הצדיק האמת, מתחדשים השגות וגילויים שלא היו מעולם. עדיין לא נולדו בעולם. כל רגע נולדים אצלו השגות חדשות. לכן, הבית לרעבר, שזה הסוד של הצדיק, הוא כולל את השלוש בחינות. הוא גם זה זקן, קנה חוכמה, שיש לו, השיג את כל ההשגות, ובאמת הוא כל רגע ורגע החיות הפנימית, השמחה, האור, העושר הפנימי שלו, כל שנייה מתחדש, כמו אצל תינוק, אצל ילד קטן, ואומר רבנו, ולגבי, והגילויים שהוא מקבל בכל רגע ורגע, זה נקרא שהוא עוד לא נולד. למה זה נקרא שהוא עוד לא נולד? מתגלים אצלו כאלה גילויים, כאלה השגות, כאלה מקיפים, שביחס למה שהיה קודם, הוא אומר, רגע, אני בכלל עוד לא נולדתי. עכשיו אני נולדתי, בהשגות החדשות, עכשיו נולדתי. זה כאילו עולם חדש. הוא בא לגלות לעולם חדש. אומר רבי נתן, נתן אומר, איך רבנו זכה לזה? מה היה הנקודה שרבנו זכה להיות הבית לרעבר, שכולל את השלוש בחינות האלה? אומר רבי נתן, דבר עמוק מאוד ונפלא מאוד, וגם דרך הדבר לעבודה. אומר רבי נתן, יש כזה דבר שנקרא, בקבלה ובחסידות, נקרא אור הישר ואור החוזר. האור זה דעת. מה זה האור החוזר? זה הדעת החוזרת. יש הרבה בחינות להבין ולהתבונן מה זה נקרא האור החוזר או הדעת החוזרת. אפשר להסתכל על זה בהרבה בחינות. אחת הבחינות זה שאדם מתחיל להגדיר את עצמו. מה הכוונה? ישב יהודי, ברוך השם, ישב הרבה שנים, למד תורה, נהיה רב, מרא דאתרא. מקרה אחד, מקרה שני, נהיה אדמור מקובל אלוקי. מקרה שלישי, גדול מזכי הרבים. אמיתי, אדם באמת עבד על עצמו, הבן אדם באמת זכה בכוח העבודה שלו. אומר רבי נתן, יפה מאוד, באמת, אנחנו באמת מכבדים ומעריכים את כל העבודה שהגיעה עד למקום הזה. אומר, אבל גם במקום הזה, שהוא מקום רוחני אמיתי, מדרגה רוחנית אמיתית, גם שם יש יצרה. מה היצרה במדרגה הזאת? שאדם יודע שאני, הוא מוגדר בעיני עצמו, אני מרא דאתרא. יש לי כבר הגדרה, יש לי כבר מקום, יש לי כבר איזה בסיס, אני נמצא על הבסיס הזה. אני אדמור מקובל אלוקי. אני מזכה הרבים מספר 3 ברשימה של הליגה הלאומית של מזכה הרבים. אני כך וכך. כל אדם, יש לו איזה הגדרה. לאדם יש איזה הגדרה על עצמו. אומר רבי נתן, וזה סוד הזקנה. זה שאתה יודע על עצמך, שאתה כזה וכזה, אתה מגביל, אתה סוגר את החיות שלך, את הצינור השפע שלך. אז מה כן? טוב, אז, מה, לא, אז צריך איזה אור חוזר. אומר רבי נתן, האור החוזר של אדם, שאני לאו כלום.
אני בסך, אני עובד את הקדוש ברוך הוא, זהו, עבד השם, ניצוץ של השם, לא יותר. בכל רגע ורגע, אפילו זכית להיות עכשיו, קיבלת השגות, קיבלת מדרגות, אמיתיות, לא מדומיות, באמת, קיבלת, עבדת, זכית, ברוך השם, קיבלת, בא כל עיריית חולון, בת ים ותל אביב, השלוש עיריות האלה היו בישיבה, החליטו פלוני צריך להיות הרב של כל הערים האלה. הוא גדול הפוסקים וזה האדם שאנחנו רוצים שיניג אותנו. אולי זה אמת, אולי באמת זכית לזה. קיבלת את זה. איך שהם נתנו לך את המינוי הזה, אמרו לך, כבוד הרב, מרא דאתרא תל אביב, בת ים, חולון והסביבה. מה אתה צריך לעשות אחרי זה? יש טקס, זהו, אתה חייב להיות בטקס. אין ברירה, אתה צריך להיות בטקס. אחרי הטקס, אתה צריך ללכת לשדה, להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, יש פה איזה בלבול בעולם. יש כאלה חושבים שאני מרא דאתרא. אני בא להגיד לך שאני עוד לא התחלתי, אני יודע, עוד לא התחלתי בכלל לעבוד אותך. אני לאו כלום. תעזור לי, תעזור לי להתחיל לעבוד אותך. אני עכשיו חוזר בתשובה. על מה זה הבחינה הזאת? אומר רבי נתן דבר נפלא. זה סוד המשיח. זה הסוד של הצדיק האמת בסוד המשיח. לכן אומר דוד המלך בתהילים, שהקדוש ברוך הוא אומר, מה אומר למשיח? בני אתה, אני היום ילדתיך. עכשיו זה היום הולדת שלך. כל רגע ורגע, הצדיק האמת יודע, כל רגע ורגע הוא נולד מחדש. הוא זורק את הכל, את כל הכבוד, את כל ההשגות, את כל מה שיש לו, והוא בא שוב פעם בתמימות ופשיטות, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לעבוד אותך. אני כל כך רחוק מהעבודה שלך, אני לא יודע בכלל איך לעבוד, אני לא יודע בכלל איך להתחיל להתקרב אליך. רבי נתן כותב דבר נורא, מספר סיפור נורא. רבי נתן כותב שהיה פעם, זה נקרא שבועות הגדול. שבועות היה, זה היה בברסלב, בחיי רבנו. רבי נתן הגיע לרבנו לשבועות, והשבועות אז היה יום חמישי, יש יום טוב שני של גלויות, היה חמישי, שישי, שבת. רבי נתן אומר, התורות והשמחה והאור שהיה בתפילות, הם כל הזמן היו עם רבנו, שלושה ימים רצוף, רבי נתן ועוד תלמידים, החסידים היו עם רבנו. רבי נתן אומר שזה היה שם, בבחינת הזאת הם הרגישו שנמצאים עם המשיח, שמעו תורות נוראיות, וכאלה תפילות, וכזה חיות, כזאת שמחה הייתה שם, שהם הרגישו אור של גאולה. רבי נתן כותב את זה בימי מוארנת. אומר רבי נתן, את זה עוד אני יכול להבין שזה קיים. אומר, ביום ראשון נכנסתי לרבנו להיפרד ממנו. הוא חזר הביתה. הוא לא היה גר בברסלב אז. הוא חזר הביתה. ולרבי נתן היה רשות לדפוק על הדלת של רבנו ולהיכנס. אז הוא דפק, נכנס. זה היה ביום ראשון בצהריים, אחרי השבועות הגדול. ואז הוא ראה שרבנו, מה רבנו עושה? שוכב על הרצפה ומתפלל מעומק הלב, מתי אני אזכה להיות יהודי כשר? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אבא תרחם עליי, תעזור לי להיות יהודי כשר. רבי נתן כותב, וראיתי שהדברים באו באמת מעומק הלב. הוא לא נשכב על הרצפה ועשה הצגה כזאת, באמת אני צדיק כזה גדול, איזה שבועות היה לי, שכל התלמידים שלי מרגישים שאני המשיח. ועכשיו אני עושה הצגה שאני רוצה להיות יהודי פשוט. אומר רבי נתן, הדברים באו מכל כך מעומק הלב של רבנו, הוא שמע את זה, הוא אומר, הרגשתי שממש רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא מעומק הלב, תזכה אותי להיות יהודי כשר. זה הסוד של הקפצן העיוור, הבטלר העיוור. שהבטלר העיוור מקבל מה שהוא מקבל, משיג מה שהוא משיג, ואז, ברוך השם, קיבל. עכשיו הוא בשבועות, אז הוא אומר תורה, הוא מאיר, הוא מחיה אותם, נותן להם עצות, מגלה להם סודות. עבר שבועות, עבר השבת, הגיע יום ראשון, יום ראשון, זה ככה נברא עולה, ביום ראשון. הכל מתחיל אצלו מההתחלה. הוא נשכב על הרצפה, הוא נשכב באמת על הרצפה. הוא מבטר על כל המדרגות, על הכל. הוא לא מאיר, הוא לא עכשיו מסתכל על איזה מראה רוחנית, והוא אומר, אני האדמור האלוקי, הנכד של הבעל שם טוב, שורש נשמת המשיח, מתקן את העולם. הוא עוזב את כל זה. הוא מבטר על כל ההסתכלות הזאת, על כל ההשגות האלה, בביטור אמיתי פנימי, והוא מתחיל להסתכל, אבל עדיין עוד לא התחלתי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כן, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא זיכה אותי, אני בעל תשובה, הנחתי תפילין כמה פעמים, אני חיזקתי כמה חברים ככה בהתחזקות בינינו, אבל באמת עוד לא התחלתי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ואז הוא מתחיל את הכל מההתחלה, הכל מההתחלה. וככל שהצדיק, אומר רבי נתן, ככל שרבנו השיג יותר, ככה גם הוא השיג, איך לזרוק את כל המדרגות, לוותר על כל המדרגות, על כל הכבוד, על כל הבחינות הרוחניות, ולהתחיל הכל עוד פעם מההתחלה. וזה שהרבנו אמר כזה דיבור,
מה שאני יודע זה חידוש גדול מאוד, אבל מה שאני לא יודע זה חידוש יותר גדול. וזה, ודאי שרבנו התכוון בזה להגיד דברים מאוד עמוקים, אבל אחד הבחינות שרבנו גילה, אמר, הוא גילה את הסוד של העבודה, של תכלית הידיעה שלא נדע, שהוא מוכן לוותר על הכל, לזרוק את כל המדרגות, להגיד לכולם, אתם מה באתם אליי לשבת, מעשה שהיה, לא, אני לא יודע, ואני אדם פשוט, אני באמת אדם פשוט. רבנו אמר, אני מוכן להישבע שאני אדם פשוט, אין לי שום דברי תורה להגיד לכם, אין לי מה, הוא הבין שבטח חושבים, הוא עובד על הענבה, אז הוא אמר להם, אני מוכן להישבע שאני לא יודע כלום. ואז הוא התחיל להקשות על עצמו קושיות, אם אני לא יודע כלום, אז ממה אני חי? ואז מהקושייה הזאת הוא גילה את אחד התורות הגבוהות ביותר בליקוטי מוהר"ן. כי זה הסוד של הצדיק האמת, זה הסוד של הקפצן העיוור, שכולל את כל הבחינות האלה. אומר רבי נתן, זה הסוד של הילד הקטן. ילד הקטן, אין לו את האור החוזר. תראו, ילד בן 4, הוא לא מתחיל להגדיר את עצמו, אני הכי חכם בגן. אני הכי מוצלח בגן. אין אצלו, עדיין אין לו את היצר הרע הזאת, אין לו את הקליפה של עץ הדעת טוב ורע, אז אין לו את הדעת הזאת, להתחיל להרגיש על עצמו. בגלל שהוא לא מרגיש, אין לו הגדרה על עצמו, לכן הוא מתחדש כל רגע ורגע. והצדיק יודע את הסוד של ההתחדשות הזאת. לכן הצדיק כל רגע ורגע זורק את כל המדרגות שלו, הוא לא מגדיר את עצמו. אז שמעתי פעם אחד הצדיקים, אדמו"ר מפרוסוב אמר, אז מה כן הוא אומר על עצמו? טוב, יום אחד שואלים אותו, נו, אז מי אתה? הוא אומר, מי אני? אני לא יודע, אני נשמה שכל הזמן מחפש איזושהי דרך לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אולי יהיה לי זכות עכשיו לעשות איזה מצווה לכבוד השם. אולי אני אגיד איזה דיבור לשם, אולי אני אזכה להניח תפילין, אולי אני אזכה להתעטף בציצית. אם השם מרחם עליי, אני אתפלל שחרית. כל רגע ורגע הוא מחפש את החיות החדשה. המשל בזה, זה יהודי, ברוך השם, זכה להתעורר בתשובה, מקבל את האור של התשובה. זה האור של יציאת מצרים, זה נקרא האור של התשובה. הגיע לישיבה, הוא מגיע לישיבה, עולם חדש. הוא כל כך מתלהב. בחודש הראשון שהוא בישיבה, זה, מי יכול לעבוד כמו את הקדוש ברוך הוא? זה גדול, הלוואי שהאדמו"רים בדור יעבדו את הקדוש ברוך הוא כמו שהבעל תשובה עובד בחודש הראשון. למה? כי יש לו התחדשות. יש לו את ההתחדשות שעולם חדש נפתח לפניו. עוד חודש זה יעבור, אבל בינתיים יש את החודש הזה, הדבר הזה. אז אומר רבי נתן, והצדיק האמת הוא הבעל תשובה בחודש הראשון. כל הזמן הוא מתחדש. וסוד ההתחדשות הוא שאין לו הגדרה על עצמו. הוא לא מחזיק את עצמו כגדול הבעלי תשובה, כגדול האדמו"רים, כגדול המרא דאתרא, כגדול הפוסקים. הוא לא רוצה להיות ראש ממשלה, הוא לא רץ אף פעם לבחירות לכנסת. הוא רץ לשדה, להגיד לקדוש ברוך הוא, פה אנחנו עושים בחירות. הבוחר בשירי זמרה, אני מזמן לך שירים, הלא בוחר אפשר להצביע למפלגות, זה לא קשור, אבל הוא לא נכנס לכל המהלכים האלה. הוא מבטל, זה נקרא לבטל את האור החוזר, את הדת החוזרת. האור החוזר מתלבש עליו היצר הרע, ברגע שאדם מתחיל להגדיר את עצמו. ברגע שאדם מגדיר את עצמו, מתחיל להיסגר הצינורות של החיות. פה העיפות, פה הכבדות, פה העצבות, כל הקושי של האדם לתפקד, הכל מהדבר הזה. תראה כל רגע ורגע, תחדש את החיות. אומר רבי נתן, והצדיק הזה, שהיה ידע כל כך את ההשגה הזאת, בהתחדשות הזאת, ידע כל כך את ההשגה בהתחדשות הזאת, אומר רבי נתן, ובכוח מה שהוא כל כך, כל פעם, זרק את כל המדרגות, את כל ההשגות, והיה כל פעם יורד להיות בעל תשובה שמתחיל עכשיו את כל הדרך מההתחלה, אומר רבי נתן דבר נפלא, בכוח הזה רבי נתן, רבנו מחדש את כל הנשמות שנפלו מאלפים שנה, כי זה סוד ההתחדשות, מה שהוא ממשיך התחדשות, בגלל שכל ישראל ערבים זה לזה, לא רק על עצמו הוא ממשיך את ההתחדשות, הוא ממשיך התחדשות עכשיו על כל הנשמות בעולם. עכשיו אם יבוא יהודי ויגיד לכם, הוא בן 26 כבר, 27, והוא כבר עבר את כל העולם הזה, וכל התאוות, כל השגונות, ויגיד אין לי תקווה, היום מסתובבים הרבה, אנשים אומרים אין לי תקווה. אז לא להתווכח איתו, לא להיכנס איתו עכשיו בזה, אי אפשר לצאת איתו, לא תצליח לברר אותו. רק תגיד לו, תשמע, לפני שאתה מתאבד, בוא, מה אכפת לך? אתה בגבור מתאבד, כבר לא אכפת לך מכלום, נכון? קח 600 דולר, תיסע לרבנו. סע לאומן. לך תגיד, לפני שאתה מתאבד, לך תגיד תיקון הכללי באומן. זה עצה לפני התאבדות. ללכת להגיד, תיקון הכללי, לך תספר לרבנו שאתה רוצה להתאבד. ושמה, זה הסוד של ההתחדשות. וברוך השם, שאנחנו רואים את זה, עד כמה רבנו מחדש את הנשמות שנפלו מאלפים שנה. ואנחנו צריכים לדעת עכשיו,
שאנחנו מקושרים עם רבנו, אז ההתקשרות עם הצדיק, ומה שרבנו מגלה לנו, את הנקודה הזאת של התפילה, של ההתבודדות, לצאת לשדות, לשיר, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אפשר לרקוד בשדות, מה שרוצים אפשר, רק תצא לשדה, רק תלך לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אי אפשר לצאת לשדה, לא משנה איפה שאדם יכול, בבית, בחולות, בים, ובפרט, בפרט בחודש ניסן. כי חודש ניסן, זה המצווה הזאת, החודש הזה לכם ראש חודשים, ההתחדשות הזאת, החודש, ההתחדשות הזאת, היא ראש כל ההתחדשויות של כל השנה. אז חודש ניסן, זה כל השמחה, כל החיות, כל העניין של הצדיק האמת, ההתחדשות של הצדיק האמת, הכל זה בחודש ניסן. לכן, לכל חודש יש פסוק בצירוף של שם הוויה. זה כתוב בתיקוני הזוהר, זה מובא בסידורי נוסח ספרד. הצירוף של חודש ניסן זה י' כ' ו' כ'. זה החודש היחידי שזה י' כ' ו' כ', בסדר הנכון. ואז בסדר הזה זה יוצא מהפסוק, ראשי תיבות של הפסוק, ישמחו השמיים ותגל לארץ. בשמיים שמחים ובארץ רוקדים. זה גילה, זה ריקודים. שרים, רוקדים בארץ. אז כל העולם מתמלא בהתחדשות חדשה לגמרי. אז בכוח ההתקשרות שלנו עם הצדיק, בכוח התפילה, ההתבודדות, צריך לדעת שההתחלה של כל ההתחדשות של האדם זה בחודש ניסן. אפילו מי שכל השנה לא יכול ללכת לשדות, שישתדל מאוד ללכת בחודש ניסן לשדות. השדות, דווקא לשדות. אמנם מי שלא יכול, איפשהו יתבודד, איפשהו ידבר עם השם, ויגיד, הרי אני מקשר את עצמי, בכל מקום זה יועיל ויתקן דברים נפלאים. אבל אם אפשר ללכת לשדה, זה יש מעלה דווקא בחודש ניסן. כל השנה, אבל בחודש ניסן במיוחד. מדוע? כי רבנו הארי הקדוש כותב, בעץ חיים, אומר שכידוע יש ניצוצות ונשמות שמגולגלות בדומם צומח חי ומדבר. זה סוד הגלגולים. ויש נשמות שמגולגלות בצומח. אומר, אי אפשר לתקן ולהעלות את הנשמות מהצומח מתי שרוצים. יש זמנים מיוחדים. אומר, חודש ניסן זה החודש שכל הנשמות של הצומח עולים. לכן אתה עולה לה, מה קורה? אתם יודעים, אם היינו רואים ראייה רוחנית, היינו הולכים לאיזה פרדס או לאיזה יער, היינו רואים את היער, את הפרדס, אתם יודעים מה היינו רואים? היינו רואים מלאכים מנגנים ונשמות עולות. פתאום מעלה הזה עולה לשמה, והפרי הזה עולה לשמה. זה העלייה, זה כתוב בעץ חיים של רבנו הארי הקדוש. עכשיו, אדם הולך לשדה, העיניים לא רואות, לא רואים בעיניים, אבל הנשמה מרגישה. איזה מין שמחה מיוחדת. למה? כולם עולים סביבך עכשיו. כולם עולים, יעלו אותך גם כן יחד איתם. זה מה שרבנו אמר, התבודדות היא מעלה העליונה עולה על הכל. הכוונה עולה על הכל, היא מעלה את הכל. היא מעלה אותך יחד עם הנשמות. לכן, בחודש ניסן, זה התחדשות עצומה ונפלאה. כל מי שמרגיש שהוא זקן, אין לו כוח לחיות, רק רוצה לקחת כדורים כדי לשכוח את העולם, אז מומלץ, זה כל הפסיכיאטרים ממליצים את זה, חודש ניסן ללכת להתבודד. זה התחלת הטיפולים הפסיכיאטריים. מי שחייב לקחת כדורים, על כל פנים, שיקח את הכדורים, לך לשדה, תיקח את הכדור בשדה. תעשה חידוש גדול, ללכת לקחת כדורים בשדה. וגם, אני יכול לומר את זה, גם מניסיון אישי שלי, גם של אחרים, שאם זוכים לקבל את הנקודה הזאת, זה ממש אור גדול מאוד, אדם יכול להפוך את כל החיים שלו. בכל חודש ניסן, זה כמו שהתורה אומרת, החודש הזה לכם ראש חודשים, ההתחדשות הזאת ראש ושורש לכל ההתחדשויות של כל השנה. כך זה כל שנה ושנה, ובפרט שאנחנו עושים את זה בהתקשרות עם הצדיק, אז הכל עולה. לכן רואים את ההשגחה הפרטית שהקדוש ברוך הוא הביא את הנשמה של רבנו בראש חודש ניסן. היום הולדת של רבנו זה בראש חודש ניסן. כי זה היום שכל הבריאה מתחדשת. והצדיק זה הנשמה שמגלה את כל ההתחדשות. לכן הקדוש ברוך הוא סובב סיבות שנשמת רבנו תבוא לעולם בראש חודש ניסן, שבת הקרובה, זה נקרא יום הולדת של רבנו, הוא הביא, אז הקדוש ברוך הוא סובב כאלה סיבות שנשמת רבנו שורש כל ההתחדשויות, תבוא ביום שהוא שורש כל ההתחדשויות. לכן חודש ניסן זה, להרני מקשר את עצמי לכל הצדיקים, מפרט לרבנו ולרוץ לשדה. שואלים אותך איפה אתה נמצא? תגיד אני נמצא בשדה. הולכים לשדה, אבל איפה שאדם יכול, העיקר זה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ולהגיד לקדוש ברוך הוא, שמעתי, ראיתי, כתוב, שמעתי, שעכשיו מתחדשים, אתה מעלים מהצומח,
אז אני דומם, אפשר לפרוטקציה, לעלות גם אותי בעלייה של הצומח, להגיד לקדוש ברוך הוא, היום בדור שלנו מסתובבים דוממים, זה לא צומחים, דוממים. להגיד לקדוש ברוך הוא, תחדש אותי, תעזור לנשמה שלי לעלות, כל מה שאני רוצה זה רק אותך, זה החודש של הרצונות, של הכיסופים, ישמחו השמיים ותגיע לארץ, ללכת בשמחה, ומי שקצת יש לו זמן בשדה, ירקוד, ישיר, מה שרוצה, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, ירחם על עם ישראל, יגל אותנו ברחמים, בחסדים, ויגלה את ההתחדשות הנפלאה של הגאולה.